נמצא איתנו על הקו עורך דין בן מעוז שמייצג את שירה איסקוב. שלום לך. שלום לכם, שלום למאזינים. ספר לנו על המצב האבסורדי הזה, זה פשוט מכעיס שאתה מתמודד איתו עכשיו. נכון, זה מכעיס מאוד, אני אסביר. כיום, במקרים בהם מוגש כתב אישום כנגד הורה שהוא נאשם בעבירות חמורות של אלימות במשפחה, לא נשללות ממנו זכויותיו הטבעיות כאפוטרופוס על הילדים. ואז למעשה במצב הזה, קורבנות האלימות, בני המשפחה, הם עדיין כבולים תחת סמכויותיו של ההורה האלים. אותו הורה למעשה יכול להמשיך ולנהל את חייהם ולאמלל אותם גם כשהוא נמצא בין כותלי הכלא. ועל כן, בעקבות המקרה של שירה איסקוב, הבנו שיש צורך דחוף בתיקון החוק, באופן שיאפשר לבית המשפט להשעות מיד עם הגשת כתב האישום את האפוטרופוס של ההורה האלים, ואף לשלול ממנו את הזכויות לזמן בלתי מוגבל לאחר ההרשעה. ומיד כשהבנו את זה, פנינו לחבר הכנסת עודד פורר, ואנחנו שמחים שבאמת נעשתה שם עבודה מהירה ויעילה, וכיום כבר יש הצעה כזאת שמונחת בפני הכנסת. אבל זה ייקח זמן החקיקה הזאת מטבע הדברים. איך פותרים כאן ועכשיו את המצב האבסורדי הזה? אם בכלל יש דרך. אם יש דרך משפטית ברגע הזה עד שהחוק יחוקק. כן. נכון להיום יש דרך לפתור את הבעיה הזאת. העניין שבאמת צריך לפנות לבית המשפט, והנטל היום נמצא על כתפיו של המבקש לשלול את האפוטרופוס. ולמעשה הצעת החוק באה להפוך את היוצרות. למעשה הנחת העבודה תהיה שאותו הורה שנאשם בעבירות חמורות קיימת חזקה שהוא אכן מסוכן בילד, ואותו הורה, הנטל יהיה על כתפיו להוכיח שהמצב הוא הפוך. תגיד, עורך דין מעוז, מה שלום שירה, דרך אגב? שירה מתחזקת, שירה משתפרת. עדיין ניצבים בפניה אתגרים רפואיים רבים, גם בפניה, גם בפני הילד. מעבר למצב הגופני יש גם פגיעות נפשיות, והדרך עוד ארוכה, אבל אנחנו כן רואים מגמת שיפור. זאת אומרת, אנחנו רואים ששירה איסקוב היא חזקה והיא תצא מכל העניין הזה להערכתך? זה ייקח זמן, אבל היא תצא מזה? להערכתי כן, היא בהחלט חזקה, היא הפתיעה את כולנו במגמת השיפור. היא גם עטופה כל הזמן בבני משפחה ומכרים שדואגים לה ומחזקים אותה. ובוא נאמר שיש לה הרבה מזל שהסיפור הזה נגמר ככה. זה יכול היה בזכות השכנים האמיצים שהיו לידה. נכון, גם השכנים וגם בני המשפחה שתומכים בה היום. כן. מה אתה הולך לעשות משפטית? אתה הולך לפנות לבית משפט או לחכות שהחקיקה תצא לפועל? תראה, קודם כל חשוב לומר שהתקבל אישור עקרוני שבהנחה והחוק הזה יעבור, ניתן יהיה להכיל אותו כבר על המקרה של שירה. אבל כמובן שאנחנו לא נמתין שהדבר הזה יקרה, ואנחנו נפעל כבר כעת כדי לאפשר לשירה ולילד לקבל את כל הטיפול ואת כל הצרכים שלהם מבלי להידרש לאישור של אביעד. במסגרת המגבלות, הטיפול שהילד צריך הוא טיפול משמעותי? הוא טיפול... משמעותי מאוד. בואו לא נשכח. לא רוצה להיכנס לפרטים מטבע. לא, אז אני אומר, תראה, זה לא סוד. אמנם הילד לא חווה פגיעות פיזיות באירוע, אבל הוא נכח באירוע מתחילתו ועד סופו, הוא למעשה שוטט בדם אמו, הוא היה נוכח, הוא ראה, הוא חווה, אומנם הוא קטן, אבל גורמי המקצוע אומרים שלחלוטין תהיה השפעה על הילד, הוא בהחלט זקוק לליווי וטיפול כדי לגדול ולהתפתח בצורה תקינה. ועל כן גם נערכה פנייה לאביעד שהוא יאשר את הטיפול הזה, אבל הוא סירב לחתום על המסמך, שזה דבר שהוא עזוי ומקומם לפני עצמו. חשוב לומר, דבר נוסף, שתחילה כתב האישום מוגש על ניסיון הרצח של שירה איסקוב. אנחנו פנינו לפרקליטות בבקשה, בדרישה, להכניס גם את הילד כנפגע עבירה, כקורבן עבירה לכתב האישום, ולאחר סבב התייעצויות ודיונים, כמו שאתם ודאי יודעים, גם הילד היום מוכר כקורבן עבירה, וגם לכך יש משמעויות. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. אתה נפגשת עם שירה איסקוב, ואני אומר שגם שוחחת איתה כמה שאפשר לשוחח איתה. היא לא ראתה את הנולד? האמת שלא. איך? תראה,
עוד פעם, אתם ודאי יודעים שהייתה תלונה קודמת שנסגרה במשטרה. כן. אבל אני לא יודע אם זו שירה, או שזה איזשהו עניין שאפשר לייחס למקרים דומים. או שהיא לא רצתה להאמין שדבר כזה מסוגל לקרות, אבל היא לא פחדה ממנו. היא לא תיארה שהוא מסוגל לתקוף אותה בכזו אכזריות. כן, היו ויכוחים, כן, הייתה אלימות, אמנם לא ברף הגבוה, אבל היא לא תיארה לעצמה שהוא יכול לתקוף אותה בצורה כל כך חייתית וכל כך אכזרית, כפי שקרה בפועל. הבנתי. עורך דין בן מעוז, נציג את שירה איסקוב, תודה רבה לך. תודה לכם.